אנשים מחפשים עכשיו דרך לעצור, לנשום ולהחזיר לעצמם שליטה. מיינדפולנס הפך בשנים האחרונות מכלי אלטרנטיבי לשיטה מוכחת. איתנו באולפן ניר קראוזה עם Mindfulness for You, שמלמד איך למצוא שקט גם בתוך המציאות המורכבת. כשאני מדבר איתך, ניר, אני כבר מרגיש שאני קצת יותר שלב. מהי בעצם השיטה הזאת, מיינדפולנס? אז הגדרת העבודה של מיינדפולנס היא לשים לב מתוך כוונה בהווה וללא שיפוטיות. היכולת להיות נוכח, כאן ועכשיו. אנחנו המון במחשבות, המון בדאגות על מה שיהיה. כל הזמן. ואז נכון, כל הזמן. נכון. ואז נכנסים למתח, נכנסים לחרדה, נכנסים הרבה לכעסים, כעסים על מה שקרה בעבר, ואנחנו מתאמנים בלהיות כאן ועכשיו, נוכחים בהווה, ומה שעוד חשוב, התבוננות שהיא לא שיפוטית. כן. כי אנחנו מלאים בכל כך הרבה ביקורת. ביקורת קודם כל על עצמנו, מכירים את זה, נכון? מכירים את זה טוב מאוד. טוב אבל מאוד. בעצם רכבת המחשבות כל הזמן ממשיכה לרוץ, אז איך אתה כן מצליח לעשות את הדבר הזה שאתה מניח לה? אז העיקרון של מיינדפולנס זה להבין שהמחשבות הן חלק מהעניין. כן, אנחנו בני אדם, לעצור יש את לנו המחשבות, מחשבות, אי אפשר כן. לעצור, אנחנו גם לא מנסים לעצור. אנחנו לא מנסים... אחת הטעויות שאנשים עושים הרבה פעמים, זה שהם מנסים להילחם במחשבות. לא לחשוב עכשיו. חושבים שהמדיטציה זה לא לחשוב. ובעצם במדיטציה, מחשבות זה כמו משקולת בחדר כושר. זאת אומרת, כמו שהמשקולת מאפשרת לי התנגדות כדי לאמן את השריר, כן. במיינדפולנס המחשבות מאפשרות לי לאמן את רשתות הקשב שלי. ואני מתרגל להיות מודע למחשבה, אבל ברכות ונחישות לכוון את תשומת הלב, כאילו לקבל אותה. לכאן ועכשיו, לנשימה שלי, לגוף שלי, לרדת קצת מהמחשבות, שזה במוח שלנו רשת ברירת המחדל שפועלת ללא הפסק, אל הגוף. כי יש לנו גם יכולת להיות יותר בגוף, בנשימה. אני אתחיל רגע מהסוף. הסוף הוא שלפעמים אתה אומר דקה או שתיים יכולות של מיינדפולנס, יכולות לעשות לנו איזה ויסות להמשך היום, שישנה לנו את כל ההתפתחות שלו. למה אני מתחיל מהסוף? משום שהדרך שבה חשבתי על זה בהתחלה, כשאמרו לי מדיטציה ומיינדפולנס, אמרתי, אוקיי, עוד דבר שאני צריך עכשיו להכניס ללוז העמוז שלי, לפנות שעה, לשבת על כרית, לעשות יוגה, מדיטציה, אין לי זמן. צודק. אבל בעצם, אתה אומר, לפעמים זה רק דקה או שתיים. אז קודם כל, בשיטת המיינדפולנס אנחנו מלמדים גם תרגולי מדיטציה, אבל לא צריך של שעה, 15-20 דקות, זה כבר נותן תפוקה משמעותית. כן. אבל גם שמים הרבה דגש על מה שנקרא מיינדפולנס ביומיום. איך לקחת את הרגע שאני שוטף כלים, ולהפוך את זה למדיטציה. אז איך עושים את את הרגע זה? שאני שוטף ידיים. אחת החוויות שלי, אתה זוכר שהתחילה קורונה והיינו מלא שוטפים ידיים? כן. נכון. ופתאום הייתי בברז, אמרתי, וואי, רגע, אם אני נוכח, חש את הידיים שנוגעות אחת בשנייה, זה מה זה נעים. כן. אז לקחת רגע כזה, פשוט שיש לנו ביומיום כמה פעמים ולהיות נוכח בו. וכשאוכלים לא להיות בטלפון תוך כדי האוכל, ממש... עושים את זה בהליכה, אני עושה את זה נגיד בהליכה, בזה. זאת אומרת, אין מקום פיזי. בהליכה, כשאני הולך, ללכת בצורה נוכחת, ללכת ולשים לב לכפות רגליים, או למה שאני רואה. רגע, לרדת מהראש שרץ בלי סוף מחשבות, אל הגוף, אל החושים. אתה יודע, זה שאתה אומר אין מקום פיזי לדבר בעצם, אפשר לעשות אותו בכל מקום, הוא מתאים מאוד לדרך שבה אתה מלמד את המיינדפולנס, וזה בעצם בשיטה של אונליין, בזום, מה שנקרא. כלומר, יכול להיות עכשיו צופה מירוחם, וצופה מאילת, וצופה מקריית שמונה, וכולם יכולים ביחד להתאחד בשיעור כזה שבו הם לומדים את השיטה. אני אגיד, אחד היתרונות אפילו שאני מוצא בלימוד בזום, זה שאנשים לומדים ומתרגלים בסביבה הביתית שלהם. והרבה פעמים הסביבה הביתית זה גם הסביבה שבה אנחנו נכנסים למתח, ובעצם אנחנו יוצרים עוגן שהסביבה הביתית הופכת להיות גם מקום של רוגע. כי אני מתרגל באותו מקום שאני נמצא כל הזמן. וכמובן שהזום מאוד מאוד נגיש. אוקיי, לכן אני עושה כל חודש הדרכה בזום לקהל הרחב, שבה כל פעם אני מסביר על אספקט אחר מהמיינדפולנס, איך מיינדפולנס מפחית כעסים, איך מיינדפולנס מפחית חרדה, איך מיינדפולנס עוזר לנו בשינה, איך מיינדפולנס עוזר לנו מול כאבים כרוניים, הרבה אנשים סובלים מכאבים כרוניים, ויש הרבה מאוד מחקרים על כל הדברים האלה שאמרתי, אנחנו רואים יותר מ7,000 מחקרים על שיטת המיינדפולנס שמראים עד כמה היא מועילה ואפקטיבית. אתה יודע מה? אין לי ספק בכלל שהרבה מהצופים שלנו מתחברים מאוד למה שאמרת עכשיו. בוא נדבר רגע על כאבים. אדם סובל מכאב כרוני, אתה יודע, לי יש כתף קפואה. לפעמים זה מאוד כואב לי, אפילו סתם בשכיבה מאוזנת בלי לזוז. וקשה לי מאוד לא לחשוב רגע על הכתף, אלא להתרכז במשהו אחר. איך אני בכאן ועכשיו, לא בכתף, אלא במקום שהוא כן נעים לי? אז קודם כל, מה שמעניין עם כאב כרוני, זה שמחקרים על המוח, ומה שקורה במוח בזמן כאב, מראים שיש 3 מערכות. יש את מערכת התחושות,
התחושה של הכאב, אבל יש מערכת שקוראים לה מערכת הסבל. ההפניית תשומת לב לכתף כל הזמן, ההימשכות לכתף, המחשבות, די, מתי זה יעבור, די שיגמר כבר. והמערכת השלישית, שלא פעילה אצל מי שיש לו כאב כרוני, זה מערכת הרגיעה. ומיינדפולנס מלמד אותנו להניח למערכת הסבל, לפגוש את התחושות, להסכים להיות עם התחושה כפי שהיא, להפחית את הפעילות של מערכת הסבל דרך הפניית תשומת לב לנשימה, דרך הפניית תשומת לב לגוף, ולהעצים את מערכת הרגיעה. שאני יכול כל הזמן, יש לי כלי שאני לאט לאט לומד להרגיע את עצמי, והיכולת להרגיע את עצמי היא יכולת טבעית, אבל בתוך אורח חיים התובעני שלנו, האינטנסיבי שלנו, זה יכולת שקצת הלכה לנו לאיבוד, והיא כל כך חשובה לאיכות החיים כל שלנו. שלו עשה לי חשק לשים שמיכה. ניר קראוזה, אין לי ספק שאתה במקצוע המדויק לך. ממש. תודה רבה לך שבאת.